שלום חברים, כשאני מתבונן בטבע מה סדר ההשתלשלות, מה משפיע על מה, אני רואה שעולם הדומם כמו גשם באדמה משפיע על עולם הצומח, ועולם הצומח כמו פירות וירקות משפיע על עולם החי. בעלי חיים אוכלים פירות, מקבלים כוח, כל הגוף שלנו מתפעל מפירות. אני מנסה לבדוק מה יקרה אם ניקח מגנט ונזרע אותו ביחד עם הזרעים. אתם יודעים שאבנים, סלעים שבסביבת מים, המים מקבלים מינרלים מהסלע, חלק מהסלע, ממש כמות מזרית מתפורר לתוך המים. אז מגנטית, תראו לכם שאתה משקיע מגנט ביחד עם הזרעים בגשם, משקיע שם משהו מגנטי, כוח מגנטי לזרעים. תראו, אני יודע שאין פירות כאלו כיום, פרי מגנטי, אני לא נתקלתי בפרי מגנטי, אבל יש אנשים בעולם שהם פשוט מאוד מגנטיים. זה פשוט מדהים לראות את זה. בן אדם שממגנט מתכות, שם לו מתכת על הגוף והוא פשוט מחזיק משקל. למה יש דברים כאלה בטבע? למה? למה יש את היוצא דופן האלה שניחנים בסגולות מיוחדות? הסיבה לכך שיש מקום לעולם מאוד מעניין, עולם מאוד מגוון, עולם מאוד שלם. יש מקום לזה. ואנחנו לא רואים את זה כי אנחנו משחיתים את הטבע שסביבנו. אנחנו לא חושבים בכיוון של עולם הדומה משפיע על עולם הצומח, עולם הצומח משפיע על עולם החי. אין לנו את החשיבה הזאת. אנחנו נוטים לעשות קיצורי דרך, לקחת דברים, להזריק אותם לגוף במקום שזה יגיע דרך אכילה. לקחת מתכות ואבנים שזה מעולם הדומם, לעשות מהם שרשראות וצמידים שזה השראה לעולם החי. אנחנו עושים כל מיני קיצורי דרך במקום ללכת ישר, אבנים ומתכות, סלעים, אבני חן צריכים להיות בהשראה לזרעים, לעולם הצומח. לא אמורים לעשות זריקות שזה מקצר את הדרך ומכניס לך לתוך הדם, הגוף ישר מרגיש איתות, עזרה, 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 דוקרים אותי, אני לא יודע למה אני נפצעתי עכשיו, כל האיתותים, כאבים. מה זה הדברים האלה? אם נתחיל לחשוב ישר מה הטבע מראה לנו, אנחנו נוכל להגיע לעולם הרבה יותר מעניין. או למשל, סלעים, סלע מהרי ההימלאיה, יש מלח. אתם רואים? סלע, מלח, גרוס, מהרי ההימלאיה. יש סלע מלוח, תראו לכם שזה יכול להוסיף ארומה, מלוחה, מאוזנת לפירות שלנו. שיהיה לנו טעם מאוזן, לא מתוק מדי מפוצץ, אלא טעם מאוזן, קצת מלוח, אתם יודעים, שמוסיפים קצת מלח למתוק, זה מאזן את, את המתיקות וזה עושה איזה טעם יותר טוב, יותר מאוזן כזה. או למשל אבני חן, לכו תדעו איזה סגולות יש לכל אבן חן, משקיעים אותה ביחד עם הזרעים, אולי יצאו לנו פירות עם כל מיני סגולות שיש לאבני חן, אומרים לך יש אבן מרגיעה, אבן זה, אבן זה, אבן זה. יכול להיות שזה במקור נובע מסגולה שיש באבן שמשקיעים אותה ביחד עם הזרעים, אולי זה ישפיע על הזרעים להיות כאלו. פרי שאח, אתה אוכל אותו ונהיה רגוע. דווקא כן נתקלתי בזה, אכלתי פעם גויאבה וממש התמלאתי ברוגע כל הגוף שלי. אז אני אומר שצריך לנסות את הדברים האלו, אני לא יודע מה יהיו התוצאות, אבל שווה לנסות. עכשיו בקיץ האדמה קשה ולא יורד גשם, אז איך נזרע את הזרעים של הפירות שאנחנו אוכלים בקיץ? הרי בטבע אין מים בכל מקום. מה? נסמוך על מה שעושים היום, שאיבה של מים בצנרות, זה לא טבעי כל הדברים האלו. בוא נעשה מנקודת מבט טבעית מה הטבע תכנן שנעשה. אין מים בכל מקום, אז מה כן יש לעשות? לכן נראה לי שבקיץ צריך לגבל את האדמה עם שתן, ואז מגבלים, עושים גיבול שם עם הפרי, נגיד באבוקדו, החלק שקרוב לקליפה יש לו צבע שונה. למה שיהיה לו צבע שונה? שיהיה כל הפרי גוון אחד, כמו תפוח, הכל גוון אחד. נראה לי שהגוון השני שקרוב לקליפה זה גוון שצריך לגבל אותו באדמה, להשקיע את הגרעין של האבוקדו בתוך גיבול עם משהו שהוא מכיר אותו, התוכן של הפרי מוכר לו, ואז יהיה לו יותר קל להיקלט באדמה, יהיה לו ערכים תזונתיים
שיזינו אותו במהלך הגדילה שלו. או למשל תפוח, אתה לועס אותו, פולט את המוצקים, מגבל אותם באדמה, יש שם סיבים תזונתיים שקולטים מים, ואז יהיה יותר קל לאזור הזה שגיבלנו בו באדמה, הוא יהיה יותר מזין עבור הזרעים. אז בכל פרי צריך למצוא את החלק הזה שצריך לגבל אותו באדמה ולזרוע אותו עם הזרעים, מגבלים אותו שמה. בקיץ נראה לי שצריך לגבל עם שתה, כי אין גשם והאדמה קשה, אז מה אני אעשה? ולך תדע איזה השפעה יהיה על הפירות שלנו. אתם יודעים שבשתן יש ויטמינים ומינרלים, יכול להיות שייצאו לנו פירות איכותיים יותר בזכות הפעולה הזאת, פירות טעימים יותר, פירות איכותיים יותר. כמו כן, נראה לי שצריך לשים לימון, לקחת לימון, לסחוט אותו ולגבל אותו שם בפנים, מכיוון שהלימון הוא חמוץ והוא יוצר חומציות מאוזנת באדמה, וזה תורם מאוד לאיכות של הפירות. זה גם מרחיק חרקים נראה לי, כי פעם אחת נפל לי טיפה של לימון בטעות על נמלה וזה ממש המיס אותה. אז אני חושב שאם שמים לימון על האדמה שמה, זה מאזן את האדמה ומכשיר אותה לקראת ההתפתחות של הצמח. ודבר נוסף שאני חושב שצריך לזרוע ביחד עם הזרעים, חוץ מהסלעים והמגנט והמתכות, צריך לזרוע שם גם במבוק. אתה זורע את הבמבוק, הבמבוק צומח מהר יותר ונהיה שמה בעצם סימן, זרעתי פה משהו. תחשבו, בטבע אין לי שלטים, אין לי שלט, אין לי... מאיפה אני יודע עכשיו שזרעתי פה? זה בתוך האדמה. אז אתה שם במבוק, סימן היכר, זורע אותו, הוא צומח מהר יותר, ואז הוא גם מהווה תמיכה לעץ שגודל שם, הוא מהווה לו תמיכה, ואז הוא נשען על הבמבוק, יוצא לך עץ ישר. אז אלו הדברים שאני חושב שצריך לנסות אותם. חלק מהדברים שאמרתי הם נשמעים מרחיקי לכת, אבל אמרתי שאני אגיד אותם בכל זאת, כי שווה לנסות, לך תדע מה יקרה. אז אני אומר שצריך לנסות את הדברים האלו, אני לא יודע מה יהיו התוצאות, אבל שווה לנסות. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!